שלום לפרופסור אלון הרשקו, מנהל מחלקה פנימית בהדסה ומנהל מחלקת הקורונה בבית החולים. שלום. אז המספרים עולים ואיתם מספר המאושפזים, זה משהו שכבר מרגישים היטב אצלכם בבית החולים? מרגישים את זה בצורה מאכזבת, מרגישים את זה ועוד איך. יש לנו כרגע נכון להיום בערך 30 חולי קורונה, ששליש מהם הם במצב קריטי. מצב קריטי זה אומר שהם לא נושמים לבד, הם צריכים עזרה של מכונות, או בצורה של חיבור למכונת הנשמה, או מכשירים שנותנים אוויר בלחץ. ותגיד, אנחנו כבר בשלב שהעומס הזה הוא על חשבון בריאותם של המאושפזים? תראה, אף אחד לא בא על חשבונו של אף אחד. אנחנו מחלקים בצורה הכי טובה את תשומת הלב שלנו ואת האנרגיות שלנו, אבל יש לנו עומס שהוא חריג במיוחד שנובע משתי סיבות. סיבה אחת זה שיש לנו הרבה מאוד חולים במרכאות שגרתיים, והסיבה היא שבשנה האחרונה אנשים הזניחו את הבריאות שלהם, ישבו בבית בגלל הקורונה, האוכלוסייה הזדקנה מאוד מהר, מחלות כרוניות לא טופלו, אז זה הייתי אומר מרכיב אחד של העומס החריג שלנו, והמרכיב השני שהוא יותר מפורסם זה גל הקורונה והחולים שכרגע מזוהמים וחולים בקורונה פעילה. ואיך אתה מאפיין את הגל הזה, גל הדלטה, בשונה מהגלים הקודמים של הקורונה? גל הדלטה הוא גל הראשון שתוקף אותנו מאז שהיו, התחילו חיסונים. והחיסונים מאוד מאוד מגנים, במיוחד לאנשים שאין להם מחלות רקע. כלומר, המחזות האלה של אנשים בני 50 ו-60, שהמחלה שלהם הסתבכה ולא נשמו טוב והיו צריכים להיות מחוברים למכונות או חס וחלילה פטירה, את זה אנחנו לא רואים. המחלה כרגע הרבה יותר מודגשת בחולים המבוגרים, חולים שיש להם עוד בעיות, לב, ריאות, סוכרת וכולי, וגם חולים עם מחלות של דיכוי חיסוני, של מצב שהם לא מייצרים תגובה טובה על החיסון. פרופסור הרשקו, מי זה בעצם אותם אלפים שמדווחים כמאומתים מדי יום? קודם כל, בראש ובראשונה, יש הרבה מאוד לא מחוסנים שחולים, מסתבכים וגם מדביקים אחרים. זה הייתי אומר האלמנט העיקרי. אבל מעבר לזה, צריך לזכור שעם וריאנט הדלטה, החיסון הוא מגן מיד ממחלה, הוא מגן מסיבוכים של מחלה והידרדרות, אבל עדיין מי שחוסן ונדבק בדלטה יכול להדביק אחרים. לכן ההמלצה היא כיום, כשווריאנט הדלטה הוא הווירוס העיקרי, זה גם להתחסן וגם ללכת עם מסכה ולהקפיד על ריחוק חברתי לפי ההנחיות של משרד הבריאות. ולגבי המאושפזים עצמם, אתם רואים פער בין מי שמגיע אחרי חיסונים לכאלה שלא התחסנו? תראה, פה אין בכלל שאלה. היעילות של החיסון הוכחה מעל ומעבר. היעילות הייתה מצוינת בווריאנטים הראשונים, וגם עכשיו היעילות שלה היא טובה מאוד. הבטיחות הוכחה מעל ומעבר לכל ספק, והדבר שחורה לנו ומאכזב אותנו כרופאים, זה שיש אוכלוסייה כל כך גדולה של אנשים במדינת ישראל, שמשום מה לא תורכים או מסרבים להתחסן. אין לזה שום הצדקה רציונלית. אתה יודע, אנחנו רואים שהציבור די אדיש למצב, אולי כבר עייף מכל ההנחיות והריחוקים. מה בכל זאת אתה אומר לקהל כדי שנצליח יחד לנצח את המגפה? כולנו עייפים ושחוקים מהמגפה הזאת. גם הצוותים הרפואיים, גם הילדים בבתי הספר, אנשים עצמאיים שיש להם עסקים שנפגעו, כולנו עייפים. ולכן אני קורא לכל מי שיכול להתחסן, לשמור על ההנחיות, ואני חושב שיש לנו את כל הכלים לחסל את המגפה הזאת במהירות, אנחנו רק צריכים לעבוד, ליישר את השורות ולעבוד ביחד. פרופסור אלון הרשקו, מנהל מחלקה פנימית בהדסה ומנהל מחלקת הקורונה, תודה רבה. תודה רבה.